שלום, שמי ירנה גרינברג, אני בעלים של קליניקה אורכידאה שממוקמת במרכז כפר סבא, ברחוב ויצמן. קליניקה שלנו מתמחה בטיפולי פנים, טיפולי גוף, הסרת שיער, שיזוף. יש לנו גם טיפולים לגברים, וגברים מאוד אוהבים להגיע לקליניקה שלנו. אני חושבת שבית שלנו, אורכידאה, זה טיפוח לשנים ארוכות, זה טיפוח לאישה לכל גיל, ובהחלט היא מוצאת פה מקום של בית, הקשבה, התאמת הטיפול אינדיבידואלית לכל אחד ואחד. יש לנו מעל 5,000 לקוחות, מרוצות וחוזרות את זה לקוחות גם קבועות. אני מזמינה אתכם לקליניקה שלנו, על כוס קפה ועוגה. בואו, תהיינו. תהיו חלק מהלקוחות VIP של אורכידאה.